מצווה להרבות מתנת לאביונים מאשר סעודה. למה? שהמקרב את אלה, אדם שנותן לאנשים כאלה, משמח את השכינה, הוא דומה לשכינה. אדם יגיד, איך אני דומה לשכינה? בפורים כולם מתחפשים. אבל מה, מה אתה מתחפש? אני לא, אני רוצה להיות כמו השכינה. השכינה, אתה כזה יהיר. אתה רוצה להיות כמו השכינה? אבל אני יכול להיות. הרמב"ם מציע לי. הוא אומר שמי שנותן הרבה לעניים, באותו יום הוא דומה לשכינה. לא, לא כל יום, הוא דומה אותו יום. כלומר, הנשמה של השכינה היא, כי מה שהם עושה, הוא מחלק חמצן. בואו ניקח מפעלים שיצרו חמצן, נראה אותם. אפילו בעל המפעל, אם יגמר לו האוויר כאילו מלמעלה, אפילו עצמו יכול לעזור לעצמו. יתחבר לבלונים וזור, כי יתנפח חמצן. ברגע שיש פס כחול, יש... כן. עשה לפני. רק השם יכול לתת נשימה. אבל הנשימה שהשם מחלק שווה כל הון. ותראה כמה נשימות השם מחלק לכמה אנשים. תכפיל את זה. תראה את מספר האנשים שיש בכדור הארץ, ואת מספר הנשימות שכולם נושמים. אחר כך נגיע לבעלי חיים, ציפורים, לעופות, לבקר, לצון, כל מיני גנאיות. אתה תראה, אין אחד שלא חי מהקדוש ברוך הוא. לכן ביום הזה, זה נקרא יום של חיים. יום של חיים. זה היסוד.